מחיאות כפיים למיכל קיבלו! אתם יודעים מה השפה הכי חרמנית שיש? איזה שפה? מה איזה שפה הכי חרמנית? גרמנית. איזה גרמנית? היי צווייץ, סליחה. זה צווייץ פוליצאי שניכס. השפה הכי חרמנית שיש, חברים וחברות, זה הספרדית. אני אסביר, אפילו השפתיים והלשון עושות אהבה ביניהן. כתב כדומיו, כתב פסה. ¿Por qué me penetro cada vez digo que tienen la... לעצמי של השפה העברית אין סקס אפיל, עד שיצא לי במקרה לשמוע קריין חדשות קוריאני. יצא לכם לראות קריין קוריאני פעם? רק להגיד קריין קוריאני זה פאנץ', תגידו 3 פעמים קריין קוריאני. באמת, ראיתי קריין קוריאני, אתם לא מבינים איזה לחץ. היה, צ'ינג הוקילה, שמוע, הצצה, היה, צ'ינג הוקילה, המילה מואה, היה, שמה, הצצה, צ'ינג הוקילה, וברקע רואים אותו עם השפת סימנים. עכשיו, יש גברים שלא יודעים כל כך לגעת בנשים, ואני יצאתי עם מישהו כזה, עכשיו, הוא לא ידע, התחיל לו הגבר המרפרף, הוא התחיל לרפרף עליי. טוב, מה, אני נראית לך מיומנה? זרמתי איתו, אני נוצמת בלהקת הרם. ויש את הגברים המתחשבים במיטה, שהם כאילו מתחשבים סבבה, זה כיף, הם יודעים לקרוא אותך, הם על הכיפק. ויש את אלה האובר מתחשבים במיטה, האובר מתחשבים שהם אשכרה הופכים להיות נציגי שירות. טוב לך? נעים לך? את אוהבת את זה? את צריכה משהו? אמרתי לו, כן, סתום את הפה. יאללה חלב. ראית איך היא מתאפרת? איזה סרט אימה, נכון? בחורה שמתאפרת? מה אתה צוחק? ראית איך אתה נראה שאתה מתגלח? יש לכם רגע שאתם פתאום נראים לי כזה בלי שיניים. לא, יש שיטה מאוד טובה שמצביעה לי בגבר, תשאלו איך? רק הבנות כזה, איך, נכון? לפי המגנטים, תקשיבו טוב, לפי המגנטים שדבוקים לו על המקרר. אוקיי? אם יש לו מגנט סושי, הבן אדם חי טוב, אשראי פלטינום. אם יש לו מגנט דומינוז, מאסטרקארד זה האופציה לקרס בירה. אם יש לו פלאפל 4 טעמים, רווק כושל מעל 30. אם יש לו פיצה כמעט חינם, כנראה בעצמו שליח. יכול לחדר כושר? הולכים? איזה כיף זה החדר כושר. כיף, תענו. יש תמיד את הבנות האלה, הקוזינות האלה. טוב, לא נגיד את המילה, הקוזיית האלה. שמגיעות לחדר כושר, כל האקססוריז, יש להם כל החליפות נייקי וזה, נראות טוב וזה. תגידי, למה את שמה? לכי בו, למה את שמה? למה? להוציא לי את העיניים? למה את שמה? לכי, את כבר נראית טוב, לכי, למה את שמה? למה? לכי, די, מספיק. ויש לה את כל הזה, וכזה את הזה של הזיעה, היא הולכת לי בהליכון, היא נראית כאילו מרחפת. איזה חום. ואני עם הטרנינג עם הגאול הזה. בין סט לסט.